שלום לכולם, היום אני אסביר על סוגי סטטיסטיקות הקיימות במרכזיות קול סנטר, דוחות שמנהל המוקד יכול להוציא באופן ידני או באופן יזום. השימוש בדוחות אלו הוא שימוש עבור מנהלי המוקד ומטרתם לספק תמונה היסטורית על ביצוע המוקד, כך שהמנהלים יוכלו לתכנן את השינויים הנדרשים, כמו למשל הגדלת כמות הנציגים, טיוב הנציגים, הערכת משכי זמן המתנה, שינוי הודעות המתקשרים למוקד וכו'. האפשרויות לדוחות הסטטיסטיים אינן בחיתוכים לפי סוכנים, תורים, וכן דוחות יזומים שנשלחים למייל. נתחיל עם דוח סוכן. ראשית אראה לכם את הדוחות האפשריים עבור סוכן ומה הם מציגים. יש לנו כאן Agent Availability, זה בעצם זמינות של הסוכן, Call per Direction, שיחה לפי כיוון אם היא יוצאת או נכנסת, Direct In Call, שיחות נכנסות, Direct Out Call, שיחות יוצאות, Direct Out Call per Project, שיחות יוצאות לפי פרויקט. Occupancy, יש לכם כאן אפשרות לדעת פעילות של הסוכן, Pauses, בעצם הפסקות, שיחות והפסקות, Session and Pauses, All Calls, כלל השיחות שבוצעו, Direct Out Answered Call, זה בעצם שיחות יוצאות שנענו. יש לנו כאן גם Direct Out Call, זה כלל השיחות היוצאות, Direct Out Unanswered Calls, שיחות יוצאות שלא נענו, ו-Project Calls, זה שיחות לפי פרויקטים. אז בשביל הדוגמה שלנו, אנחנו נבחר בהפסקות. נבחר הפסקה, כאן אפשר לבחור בעצם את התאריכים, נעשה 130. סוכנים, נשאיר את זה ריק כדי, אני רוצה לקבל מידע על כולם. או שאני יכול לבחור סוכן ספציפי, אבל במקרה הזה אני רוצה לדעת על כולם, ונלחץ על Show. אוקיי, אז במקרה הזה אני רואה שהסוכן 1001 יצא ל4 הפסקות, ניתן ללחוץ גם על הערך, על הסוכן עצמו, ולקבל מידע יותר מפורט. אלו 4 הפסקות שהוא יצא אליהן. נסתכל על האחרונה מביניהם, אז רואים שבראשון היום הוא יצא ב-12 דקות, להפסקה למשך דקה, וגם הסיבה של ההפסקה. את הדוח הזה אפשר להוריד כקובץ CSV, על מנת לבצע חיתוכים, סינונים, השוואות ועוד. עכשיו נעבור על הדוח של התור. ראשית אראה לכם את הדוחות האפשריים עבור התורים ומה הם מציגים. יש לנו כאן Agent Dumped Call, זה בעצם שיחות שננטשו. Inbound Call, שיחות שנכנסו. Inbound Call per Queues, זה בעצם שיחות נכנסות לפי תורים, במידה ויש לכם מספר מוקדים, שירות לקוחות, מחירות וכו'. Missed Call זה בעצם שיחות שפוספסו, Answered Call, שיחות שנענו, All Calls, כלל השיחות, Unanswered Call, שיחות שלא נענו, Distribute for All Calls per Day, זה בעצם חלוקה של שיחות לפי יום, חלוקה של שיחות לפי יום בחודש, חלוקה של שיחות לפי יום בשבוע, יש לנו גם חלוקה של שיחות לפי hour, לפי שעה. Entry Position זה בעצם מיקומך, המיקום של הלקוח, כשהוא נכנס לתור בעצם, איזה מיקום הוא. Answered Call זה בעצם שיחות, כלל השיחות לתור שנענו. Call back Call זה בעצם שיחות, דוח שאפשר להוציא על שיחות שלקוחות ביקשו שיחזרו אליהם, שיחת callback. Q Call זה כלל השיחות לתור. Call per Agent זה שיחות לפי סוכן. Unanswered Calls זה בעצם שיחות שלא נענו. Repeated Caller זה בעצם מתקשרים שהתקשרו מספר פעמים. Service Level Agreement, דוח שאפשר להוציא לפי רמת השירות. אנחנו בשביל הדוגמה שלנו נבחר Queues Answered Call, בעצם שיחות שנענו. אז נבחר את הערך הזה, את התור שאנחנו רוצים, Customer Service. בממברס אפשר לבחור סוכן ספציפי, אני רוצה מידע על כל הסוכנים, ונלחץ על Show. כפי שניתן לראות, בוצעו 94 שיחות. אפשר להיכנס פנימה ובעצם לקבל מידע יותר מורחב. אפשר ממש לראות כל שיחה שבוצעה, אפשר להרחיב את זה עד 100 רשומות. אפשר לראות מי התקשר, מתי הוא התקשר, באיזה שעה, caller ID, מספר המתקשר, זה התור שלנו בעצם, שירות לקוחות,
מי ענה לשיחה הזאת? 1003. זמן המתנה של המתקשר, הוא המתין 11 שניות לפני שהוא נהנה. ברגע שהסוכן ענה לו, הם שוחחו במשך 43 שניות. גם את הדוח הזה אפשר להוריד אותו כ-CSV, על מנת לבצע חיתוכים, סינונים, השוואות וכו'. עכשיו נעבור על הדוחות המתוזמנים. הדוחות המתוזמנים אינם מקבוצת הדוחות של הסוכנים ושל התורים, וניתן לתזמן אותם כך שישלחו באופן יזום למייל של המנהל המוקד. לדוגמה, דוח יזום, נלחץ על Add Report, אני רוצה דוח עבור התור, נלחץ על OK. השם שאני אבחר זה בעצם, אני רוצה דוח על שיחות נכנסות שלא נהנו. שיחות. נוודא שזה על Active. עכשיו אנחנו בוחרים את התאריך הדוח ואת השעות עצמן. אני רוצה שזה יהיה דוח יומי. לסמן Yes על שליחת מייל. נזין כאן את המייל שאנחנו רוצים. נכניס את שלנו, של ספורט. כדי אנחנו רוצים את הקובץ המצורף. בואו נבחר PDF. עכשיו נבחר בעצם את סוג הסטטיסטיקה שאני רוצה במייל, אז Q שלא נהנו, נכון, מצוין. תאריכי הדוח אני בוחר את הסטטיסטיקות של אתמול, תור אני בוחר את השירות לקוחות שלנו, ולאחר מכן לוחץ על 7 Run. כמו שאתם רואים, נוסף לנו כאן בעצם עוד דוח מתוזמן, כשהוא יעבור ל-OK נדע שהוא פעיל כבר, כמה רגעים. מצוין. לסיום בכל שאלה ניתן להתקשר אלינו למספר 073-717-5002 או לשלוח וואטסאפ למספר 073-717-5000. ניתן גם לשלוח מייל לתמיכה ל-support@voxia.co.il ונשמח לסייע. תודה רבה.